עכשיו אבנס לפרימן, מוציא את זה לסיגרס, סיוב סיגרס חותך פנימה, הפעם יש עזרה טובה, טל דן עם מילר, 2-1, ודן מוסר את זה למילר, בתזמון הנכון. אנגולה מריב את הראש, מילר עוצר, מעדיף את אנגולה, יופי של פרדו, איזו הנעת כדור בתוך הצבע, וקאטה שנימסקו, זה נקצר 12-0. וזה לא רק ה-12, אלא גם הקלות, שבה הנקודות הללו מושגות. ירידה להגנה נקודה. שוב זה אנגולה, מ-NSC, סלווה ורה. פטריק מילר קולע. נכנסת לעניינים חזק. יופי של כדור, ודונטה עושה את העבירה. כבר פרשת הראשון בניצחון עם ירושלים. יומן בינתיים מזהה את הנתיב, אבל מיינסי. נערי התואלים שהכדור הזה עבר אצי הגובה. בוא נראה, אבל עמית בלק טוען שהוא הגיש אותו. לא מעט לשלב כזה של המשחק. מילר. סלדן. קולע. נמוד לוי ייכנס, אגב אחרי הסאטו היה פה איזה חצי מילה של אנגולה, שופט נתן לו עזרה. עוד כדור, לימונד כבר מפגין נוכחות, ומסיים את זה עם האסיסט למיינצי. טל דן מוציא את זה למילר, נכנס פנימה מילר. סלווה עבירה, ורומיאנסי שחקן מפתח. כל קבוצות הליגה ראו שזה לא משימה פשוטה להיאבק באיש הגדול הזה. כן, המפתח מבחינת הרצליה לנצח הוא 92, 1, אין עבירה, אין נקודות, סלדן לוקח. מילר כבר בצד השני, תרשמו עוד 2 לנס ציונה, תרשמו. נס ציונה תהיה בעיה, בייחוד במשחק חוץ. הנה משגב, וזהו. עושה את התרגיל, נכנס לתוך הסל, מיינסי, חזה את זה יפה. בן גלייזר לקספי, הכדור בורח, חוזר, ועכשיו הוא כבר כתוב. יוצא קדימה אנגולה, רואה יותר מדי ציובים, הוא לא מחכה לחבר'ה, אחד מהם זה טל דן, נכנס לקחת את קספי, סל! ולוקח כמו גדול. מילר, מיינסי עם תומס עליו, מיינסי, הרבה מאוד כוח שם, הנה נקודות של ג'רו מיינסי. סלדן, יופי של כדור! וככה משחקים את ההתקפה הזאת, את הרול אחרי רול. נס ציונה. אנגולה, למי נותן? סלדן. רוריק על הגב שלו, סלדן חופר עליו, שם לו 2 על הפרצוף. בהפרש יורד לחד ספרתי, מילר לסלדן. חור בצבע, מיינסי. מספיק חזק בשביל לא להרגיש את העבירה הזאת של דודי. שלא צולע. חולון יודעת שבסוף זה ייכנס, יש לה מספיק ביטחון עצמי. זה נכון. כדור טוב, פנימה, ומיינסי אומר, מי זה אריס? לא רואה אותו בקופה שלי. מיינסי לא הצליח להגיע. לוקאס. הנה בא קיילן לוקאס, מקפיץ, ואופי של גג, מיינסי. תומיין עוברת קו מחצית המגרש בזמן, מחליט באוויר מה הוא עושה. פטריק מילר ירוץ עכשיו למתפרצת של 1-0. סלדן. לוי מסמן, אני פנוי ברחוק, מיינסי לא רואה אותו, רואה את הטבעת, והנה, הנה שחקן שלישי בספרות כפולות בנס ציונה. סלדן, נימה, לוי מחטיא, אבל מיינסי טורף את הריבאונד, וגם מבוצעת עבירה עליו, מתמקם שם בדיוק איכן שהיה צריך. אלו הם תומאסון, בני, ארצי, פלויד ובלקשיר. מיינסי מקפיץ את השומר שלו ושם את השתיים. 72 על הפועל תל אביב, בזמן שטיירוס מגיע מחטיא את הלאה, וטל דן עם עוד אסיס נהדר בהתקפת מעבר. טל דן עם הטיית המסירה באוויר. מ-46 מהשדה זה 26%, אבל מכבי תל אביב מתעקשת לא להגדיל את הפער ברבע הזה וממש לגמור את המשחק הזה סופי. אבל זה לא נכנס, אתה יודע שמתפרצת מילר משתף את מיינסי שנותן ללפי, וזה רק 2 הפרש. נס ציונה
אנחנו יודעים, מכירים את האחוזים של סוקולובסקי, קריירה, למרות השיפור, אמרנו, באיטליה, איזה כדור. איזה כדור, מילר משאיר את מיינצי לדנק. אין מה לעשות, הוא רץ, הוא אטלט, תראה איך הוא נועל. מסירה, נו לוק, מסתכל לצד אחד, כדור לצד השני. עשית מחתישה ריבאונדים, שלושה אסיסטים. עכשיו משחרר את זה למיינצי, אגדה מנסה לחטוף, אבל מיינצי מתגבר עליו. שם את נקודות 15 ו-16 להיום. זה הולך לאיבוד מבחינתה של אירוני נהריה. סלדן מריץ את נסיונה. עוד אסיס יפה, פשע. סלדן לשלוש, בחוץ, ריבר, מיינצי. כדרום אחד, מסירה אחת, פלוטר קצר של לוי, אבל הריבאונד של מיינצי, סתם לשתיים. אגב, נסיונה לא מבוקה, הרבה מהמחדאות שסיכות תומכות את הקשת. היתרון שלו עכשיו עומד על 9 נקודות. 45 שניות לסוף הרבע השלישי, בינתיים אנגולה, לא מצליח עם השלשה. מיינצי, לנמרוד לוי, פלוטר, הכדור הזה בפנים. לנס ציונה ברבע השלישי, בואו נראה מה פטריק מילר לבשל לנו כאן. מיינצי מגיע לחסום, מילר הולך דווקא ימינה, חודר. מיינצי מנסה שלשה, ג'רום מיינצי! לגלבוע גליל, דווקא הנקודות באות ממקומות לא צפויים, כמו שלשות של... אנגולה מול אביבי, 6 שניות, הולכים פנימה לדן. דן רואה שאין הרבה זמן, מיטשל מגיע לעזרה, מיינצי מקבל את זה מדן. לא עזרו לעזרה. שק בקלות, ראית את שתי המסירות שהוא נתן, החיתוך ללא כדור. בריימו, ביזיטיישן קטן, תראה את החסימה הזאת של מיינצי. גם מדר מאבד את זה, האם הפועל תל אביב מתפרקת עכשיו? סלדן, עוד 2, וואו. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.